ואלה ילדיי, היא גגה. הייתי חייבת להשמיע לכם את השיר הזה תוך כדי סרטון. אתם מכירים את השיר הזה? רגע, אני בינתיים, אתם יודעות מה אני עושה בינתיים? אני אגיד לכם מה אני עושה. אני מיישרת את החצובה. בשביל שלא יהיה לי משעמם, הפעלתי כבר את המצלמה שאני אוכל להתחיל לדבר איתכם. אני יודעת שזה מצחיק. אבל בסדר, ככה אני אוהבת להיות איתכם דוגרית. יאללה, נבהיר קצת. יואו, אני חייבת את הנורא הזו. עכשיו, אתם יודעות מה יש לי פה באמצע? אני אראה לכם. באמצע, יש לי את הנייד השני. ושיהיה לנו בהצלחה איתו. בואו נראה איך עכשיו אנחנו נצליח לעשות את זה. בוא נראה, בוא נראה. יאו, איזה כיף. אימאלה, הצלחנו לנווט את שתי הניידים. אבל אני מסתכלת לנייד השני, אז לא להיעלב. הנה, אני ברגע זה עושה סרטון גם ליוטיוב וגם לוואטסאפ. אז לא להיעלב, אני לא מסתכלת על מישהו, אבל זה לא אישי. הנה, כי אני רוצה לראות לכם שתי דגמים. טוב בננות, אז מה שלומכן? היום החנות הייתה סגורה, לא הרגשתי טוב, לקחתי אדוויל, ובגלל שעשיתי שתל בשן וכל השבוע לקחתי אדוויל אחרי אדוויל אחרי אדוויל, אמרתי היום שישי שבת לא לקחתי אדוויל, לקחתי הבוקר אקמול, אחר כך לקחתי שוב אדוויל, כי כבר באמת לא יכולתי, אבל בקיצור אני שבוע שלם עם אדוויל בגלל השתל, ואז התחלתי להרגיש לא טוב, אז אמרתי אני אחכה, אבל זה היה קצת חזק ממני, קבעתי עם לקוחה שצריכה שנסה לשים מתקלה. עכשיו אתם תתפלאו לשמוע שנסה לשים מתקלה, אז כן, כן, אני נסה לשים מתקלה ללקוחה מקסימה, שעשיתי כבר לאחותה הגדולה, ועכשיו אני אעשה לה. הייתי עושה סמלות ערב, שבעצם זה סגנון כמו סמלות קלה, אבל זה דומה ושונה, רק בעיקרון זה רק בצבע שונה. שזה לבן. אז שאלה אותי למה אני לא עושה סמלות קלה, כי זה הכל לבן, ואני מאוד מאוד אוהבת צבעים. זה קריטי אצלי ממש. מה שכן, בואו נראה, אולי אני אתחיל לעשות סמלות קלה גם. אז הייתי צריכה לקחת אדוויל וככה להתאפס על עצמי, כדי כי הזמן של הסמלות קלה שאני צריכה את הדדליין שלו, יש לנו גם את כולה קצת פסח, וגם אני רוצה לטוס עם אחותי, אז יש לנו עכשיו מה לעשות, הרבה זמן. אין לנו הרבה זמן שאנחנו יכולים ככה, איך אומרים, להתפנק. טוב, אז שתי דגמים מהממים שאני רוצה להראות לכם. משום מה. הנה, מהמם רגע. לא יודעת למה זה קצת כהה לי. אוקיי. טוב, אנחנו מתחילות. הדגם הראשון שיש לנו פה. זה הדגם רדי הקלפים המושלם הזה. לא רואים את זה בוואטסאפ? יהיה לכם את זה? אתם רואים את זה? הסטייל שלו הוא ממש מראה קלפים, והמראה שלו, אני מתחבא את השעון הבא. והמראה שלו הוא מראה כזה כמו קלפים, לכן הוא נקרא רדי קלפים. אתם רואים איך הוא הולך? ככה, תראו איך זה. בקיצור, הוא מהמם, והוא יושב מטריף ומושלם על הראש. הבד שלו, מה שיפץ לו, שהוא לא אור מדי, אבל הוא מצד אחד כן אור, אבל זה נותן כאילו מין מראה אור מקומט כזה. משהו ממש ממש מיוחד, לא תמיד יש בד כזה. שיש בד מתחילה להשתמש בו, כמו שאתם רואות הוא ממש גמיש, ואפשר לשים אותו גבוה. הנה. וואו, אימא אלה. רגע, תמונה לסרטון. וגם אפשר לשים אותו בצד. זהו. תראו איך הוא יפה. ככה. זה מראה כזה. מראה שלו יפה ועשיר. עכשיו, מה שיפה בו, שהוא בעצם ספורטיבי ואלגנט. מצד אחד הוא ממש מיוחד כי הוא אור, יש לו את הברק כזה ויש לו את ה... סטייל הסטייליסטי הזה, במיוחד שאור ממש הולך בחורף והוא מאוד חגיגי, אז גם הוא הולך בקיץ לימות קרים, ומצד אחד הוא לא נראה בדיוק אור. מי שתראה את הבד הזה במציאות תראה על מה אני מדברת. הבד שלו מטרף.
במקום 180 שקלים, הוא עולה 120, אוקיי? יש גמים שאנחנו, ברוך השם, המחיר שלהם מתחיל לרדת ל-120, אז תזדרזו. יש מזה 6 יחידות בודדות. הללו, תראה מה יש לכפרה עליך הבא. הללו, מי זה בן? עכשיו יש לי בריטון לבן, חשבתי שיש לי בריטון שחור, זה קצת מבאס. אז תראו מה אני עושה, אני אהיה יצירתית. הללו, תביא לו מוצץ הבלה. אני הופכת את הרדי הזה, כי אני רוצה לראות לכם את זה רק כבסיס שחור. הנה. יופי. נניח, בגלל שיש לי בעיתון לבן, אפשר, לא יכולה לראות לכם את זה. ואני רוצה לראות לכם את הקרייזי, הרבה. עכשיו בזמן של אירועים ושמחות, היה לי תביא לו ופל, מאמי, הנה יש שם על השי. עכשיו בזמן של שמחות ואירועים מאוד הולך מפחד קרייזי. אז יש בנות שמגיעות, אני עושה להם עיצוב אישי על הקרייזי, ויש בנות שקונות את הקרייזי ועושות לבד את העיצוב אישי. אז הקרייזי השחור, זה הרעיון שלו. מי שרוכשת באתר, היא מקבלת בסיסים. אוקיי? כאילו הוא הכי הכי קליל, ויושב הכי מושלם. סבבה? כאילו... עם סיכות, בלי סיכות, יש לנו ממש קליל וממש חגיגי. עכשיו, ככל שאנחנו פותחות אותו, הוא נותן מראה מאוד עשיר. אחד, כשיש לי שארית, אני עושה עוד אחד. ככה. רגע. וזה. ואז מה שאני עושה זה כל אלה, אני ממש ממש פותחת אותם, וזה נותן מראה ממש עשיר ומלא. הנה, כמו שאתם רואים. פילפילון. את זה אולי כדאי שתכנסו פנימה. זה הכל. עכשיו יש את זה במלא צבעים, יש את זה מעל 20 צבעים. זה עולה 90 שקלים, וזה מגיע עם בסיס באתר. בחנות הבסיס עולה 10 שקלים. זה הכל, מקווה שנהניתם. שתי המטפחות היפיפיות האלה בצבע שחור, שמתאימות גם לחגים וגם לשבת, בעיקר. כאלה, אני רוצה לעשות את התמונה אחת. זהו. אז שיהיה לכם שבוע מדהים. ביי ביי. מוואה. Mm-hmm.